עכשיו השאלה היא כזאת, בסופו של דבר בשורה התחתונה, מה בן אדם צריך לעשות? מה בסוף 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 לעשות? כלום. איך לחיות? מה נכון לחיות? הוא אומר לו לעשות כלום. איך לדוגמה, נגיד שבן אדם בא, הוא אומר שיש לו איזה בעיה. ואז מתחילים לשנות, למה אתה חושב שזה בעיה? מי אמר שזה בעיה? מתחילים להתחיל לספק וכולי וכולי. השאלה היא, מה בסוף בן אדם צריך לחשוב? מה האמת? אם הוא חושב, זה כבר בעיה. מה לעשות בסוף? בסוף מה לעשות? או במילים אחרות, אוקיי, הוא אומר לחיות, אבל איך לחיות? איך לחיות? השאלה היותר ממוקדת היא כזאת, לאיפה כל התהליך הזה מוביל? מה בסוף השורה התחתונה? יוצא מהתהליך? כן. כן. אני אתן לכם דוגמה ספציפית. נגיד יש בן אדם שבא ויש לו בעיות בזוגיות. אז הוא אומר לו, מה הבעיה שלך? אז הוא אומר, זה וזה וזה. אז הוא אומר, מי אמר שזה בעיה? אולי תראה שזה בכלל טוב. אז בסוף הוא אומר, גיליתי שזה טוב. אז אומר רגע, אבל מי אמר שזאת האמת, שזה טוב? אולי זה שקר? לא משנה. אה? בסוף, מה השורה התחתונה של כל הסיפורים? בשורה התחתונה זה שאתה שבוק בתוך הלוב של עצמך, מה נותן לך כל הלימודים האלה? לשחרר את עצמך, להיות גמיש. לשחק את המשחק של המחשבות. אבל מה בסוף לחשוב? אה? אני לא רוצה להרגיש טוב. מה בסוף לחשוב? שנייה, מה לחשוב בסוף? זה לא בסוף לחשוב, איזה שאלה כזאת? מה זה בסוף לחשוב? בסוף לרצות או לא לרצות? אין דרך שאלה כזאת. זה לא לרצות, זה לא כן לרצות, זה לא... אתה לא נשאר לאן. זה חיים. זה מה יש. אתה עושה את מה שאתה רוצה, ולא אכפת לך להגיד. זה כמו שכאילו ילד בא, סוגר, אני מרגיש... גם בהתחלה אתה עושה את מה שאתה רוצה. אני רוצה להרגיש חופשי. חופשי, אבל... טוב, אני אגיד משהו, לא משנה, הכיוונים הם נכונים פחות או יותר, אני אגיד משהו, תראו. המטרה של הלימוד פה היא לא לשכנע אותך על משהו מסוים שהוא טוב או רע. כל דבר, להיות דתי זה טוב ולהיות דתי זה רע. לעשות זה טוב, כל דבר אפשר למצוא לזיגר, כל דבר. המטרה של הלימוד פה זה שתוכל לבחור מה אתה עושה. שתהיה לך בחירה לבחור מה אתה עושה. ואני אחדד את זה יותר, שכשאתה רעב ואתה הולך לאכול, שתהיה לך בחירה אם הולכת לאכול או לא. שאתה לא תרגיש שאתה חייב לאכול כדי לא למות, אלא אתה תבחר. תגיד, אני בוחר לרצות לחיות, אני בוחר לרצות לאכול. זה הכוונה. עוד פעם, המטרה שלי פה היא לא לשכנע אותך לאכול כשאתה רעב, אלא לא לשכנע אותך שכשאתה רעב לא לאכול. המטרה שלי פה זה להביא אותך לחוויה של בחירה. שאתה תוכל לבחור לעשות ותוכל לבחור לא לעשות. תוכל לבחור לרצות, תוכל לבחור לא לרצות, תוכל לבחור להאמין, תוכל לבחור לא להאמין. מה שקורה אצל אנשים, שכל בן אדם יש לו את הטווח שהוא בוחר, יש לו את הטווח שהוא לא בוחר. אתה בוחר מה לאכול, אתה לא בוחר האם לאכול, אתה בוחר איפה לעבוד, אתה לא בוחר האם לעבוד, אתה בוחר וכולי וכולי, אתה לא בוחר את זה ואת זה. עכשיו, הרבה פעמים אתה עושה דברים, אתה לא חווה, אני בוחר אותם. בן אדם אומר, כן, כן, אני בוחר את זה. אתה באמת יכול בלי זה. באמת, באמת, אתה יכול בלי זה בכלל. עכשיו, אני אומר, כן, אני בוחר שיהיה לי רע. באמת, ואם נגיד, אומרים לך, שיכול להיות לך טוב בלי רע, עדיין היית בוחר שיהיה לך רע. ואני אומר, אני בוחר שיהיה לי רע כדי שלא יהיה לי משעמם. נגיד, אני אפילו רוצה שיהיה לי רע כדי שלא יהיה לי משעמם. באמת, ואם הייתה אופציה שלא יהיה לך משעמם בלי שיהיה לך רע. ואם אתה אופציה שלך טוב בלי רע, עדיין אתה בוחר שלך רע? או שבלית ברירה, אתה אומר, טוב, תראה, אין ברירה, אם לא יהיה לי רע, ישעמם לי, אז אני חייב לרצות שיהיה לי רע כדי שלא ישעמם לי. זה לא בלב שלם. עכשיו, המטרה היא של כל הלימוד פה, זה פה להגמיש לך את המוח בצורה אולטימטיבית, שאתה באמת תוכל לבחור כל דבר בלב שלם, שאתה תוכל להגיד, אני רוצה בלי שאתה חייב לרצות. או שתוכל להגיד, אני לא רוצה בלי שאתה חייב לא לרצות. אתה באמת בלב שלם יכול לבחור אני רוצה או לא רוצה בלי שום מחויבות. עוד פעם, המטרה של הלימוד פה היא להביא אותך לחוויה מה לא באמת בלב שלם. כאילו זה באופן יחסי. מה לא באמת בלב שלם? כאילו לבחור. רגע, אתה אומר, זה לא באמת בלב שלם. מה לא באמת בלב שלם? לבחור, למשל, לא לעשות משהו שאני לא אוהב ולא להרגיש רע. עוד פעם? להיות ברע ולא להרגיש ברע. מה לא בלב שלם אבל? מה שאמרת. מה איתו? וכאילו, אז אני אסביר לך שוב, דוגמה, נגיד, הבן אדם בוחר הרבה דברים. איזה דבר שבן אדם לא בוחר, איזה דבר נגיד בן אדם לא בוחר, מה הוא לא בוחר? או שהוא לא רוצה. לא, יש נגיד משהו ספציפי שגם אם אתה שולט בטוב וברע, יש משהו שאתה לא בוחר. מה אתה לא בוחר? נגיד, אתה לא בוחר אם להיות קיים או לא.
אתה יכול לבחור ולא להיות כאן, אתה יכול להגיד, אני בוחר שלא לדעת כלום. אתה יכול לבחור לא לדעת כלום? לא. אתה יכול לבחור, אני רוצה, אני בוחר היום לא לדעת שאני כאן, לא להרגיש את הקיום שאתה יכול לבחור בזה. אבל נכפה עליי, אני חייב להיות קיים, עכשיו רק צריך לבחור מה לעשות פה. אבל האם אתה באמת חווה, אתה בוחר אם להיות קיים או לא? אתה באמת חווה, אם אני רוצה, אני יכול לא לדעת שאני קיים. אני, נגיד לדומנים, אני בוחר ככה בוחר, אבל אתה יכול לבחור לא לבחור? אתה יכול לבחור להגיד, דוק, אני בוחר, היום אני לא בוחר כלום. היום אני הופך להיות דומם, שלא בוחר כלום, אתה יכול לבחור כלום? היום אני בוחר שלא לי רצון, אתה יכול לבחור שאין לך רצון? היום אני בוחר ששום דבר לא ישנה לי, אתה יכול לבחור ששום דבר לא ישנה לך, שגם לא ישנה לך אם ישנה לך או לא? אתה יכול לנטרל את הרצון עצמו, אתה יכול לנטרל את הקיום, ואני פה מלמד דברים שמי שעשה אותם יוכל לבחור כל דבר. או מי שרוצה שאני אדייק לו בשביל שהוא יבין את זה יותר עקיוני, שהוא יוכל לחשוב שהוא בוחר כל דבר, בסדר? בוא נניח שהוא לא בוחר. הוא יוכל לחשוב שהוא בוחר. שאת בחוויה האישית שלך, תחווי בשבילך, כי תראי, אם היה לך את זה, היית יודעת שזה לא מניפולציה. נכון שאין לך את זה, אז נקרא לזה מניפולציה, אבל זה מניפולציה טובה. תתן לך את האפשרות להשלוט את עצמך שאת בוחרת אם להיות קיימת או לא. יש דבר מסוים שבן אדם אומר, אני לא שולט בו, מה אתה לא שולט? אתה לא שולט ברצון שלך, אתה לא שולט ב... אתה יכול נגיד להחליט איזה מחשבה תחשבו עוד רגע? אתה יכול להחליט נגיד, האם תחשוב או לא, בן אדם יכול להגיד, אני רוצה לבחור לא לחשוב בכלל. כדי לבחור את זה, אתה צריך לחשוב, שאתה לא רוצה לחשוב. אתה יכול לבחור לא לחשוב בכלל, אתה יכול לבחור לא לדעת שאתה קיים. ואני טוען שמי שתרגיל את מה שאני אומר פה, יכול להגיע לבחירה שיכול לבחור כל דבר. זאת אומרת שמבחינתו בחוויה הסובייקטיבית שלו, כי מה שמשנה בסוף זה רק החוויה הסובייקטיבית, הוא יחווה, אני בוחר אם לדעת שאני קיים או לא. ואיך יכול להיות שאתה בוחר או לא? כי הוא יודע שאם הוא רוצה, הוא יכול לשאול את עצמו מה האמת. והוא יודע, אז הוא יודע. יודע שאם הוא ישאל את עצמו מה האמת, הוא לא ידע שהוא קיים. והוא יודע שאם הוא ישאל את עצמו זה וזה, הוא לא ירצה שום דבר. וכשאתה יודע מניסיון אישי שלך, בחוויה אישית שלך, שאם אתה תשאל את עצמך מספיק פעמים מה אני רוצה, אתה לא יודע כלום, או האם אני קיים, אתה לא יודע כלום, אז בעצם כשאתה קיים, אתה בעצם יודע וחווה שאתה בוחר אם להיות קיים או לא. כן, אם אתה פעם אחת תגיע לסוף המסלול, אז אתה תמיד תדע שאתה בוחר אותו. אם אתה פעם אחת תשאל את עצמך, מה אני באמת יודע, מה אני באמת רוצה, אני אתן לך עם זה עד הסוף, בסוף ימחק הכל. לא תדע שאתה קיים, לא תדע רצון, לא כלום. ואז אחר כך שאתה תדע, למה שתדע אחר כך, מי החליט שתדע אחר כך, שאלה אחרת. אבל גם אם נגיד, ומי גרם לך אחר כך לדעת שאתה קיים, נגיד שנמחקת, ומי החזיר אותך לפה? זה לא כל כך משנה לך מי החזיר אותך לפה, כי אתה יודע שאתה יכול לצאת מפה כשאתה רוצה. זה החידוד של הדבר. לא משנה לך איך הגעת לפה, כי אתה יודע שאתה מתי שאתה רוצה, לא, אני מסביר גם למה. כי אתה יודע שמתי שאתה רוצה אתה יכול לחזור. נגיד לדוגמה שעכשיו אתה הולך עד הסוף ואתה נעלם, לא יודע כלום, אין רצון, אין חיסרון, אין כלום, בסדר? אז אתה חוזר לפה. איך חזרת לפה? עכשיו נברא העולם, עכשיו כל פעם, איך ממהות נהיה משהו, איך נהיה? איך מאחד נהיה שתיים? יש. אבל למה אתה לא מרגיש שזה נכפה עליך? כי אתה יודע, אנחנו חוזרים חזרה. אתה לא... אם אתה יודע שאתה שולט בזה, אז כבר לא אכפת לך איך זה קרה. אני לא מבין איך אתה אומר, למה אתה אומר שאני בחרתי להיות קיים? זה אני לא אמרתי זה. לא אמרתי את זה. אמרתי שברגע שאתה שולט, אם אתה יודע, תקשיב, נגיד שאני אומר לך, תאכל משהו. אתה, שאני אומר לך, אבל לא רציתי לאכול את זה, למה הוא הביא לי את זה? אבל אם אתה יודע שבכל שנייה שאתה רוצה, אתה יכול להחליף את זה למשהו אחר, אוקיי, אני בוחר את זה. כי אתה יודע שאתה, כי אתה יודע שאתה רוצה, אתה כאילו יודע שאתה רוצה את זה, כי אתה יודע שאם לא היית רוצה את זה, לא היית פה. אם היית יודע, מה זה יודע, חווה בחוויה הסובייקטיבית שלך, שאם אתה רוצה, אתה יכול לא להיות קיים. אז בכל רגע שאתה קיים, אתה אומר, אני מבין שאני כרגע רוצה להיות קיים, כי אני יודע שיש לי את האופציה להיות קיים, ואני יודע שאני לא משתמש בה. אם אתה יודע שיש לך כסף בכיס, נגיד, אתה יודע שיש לך כסף, אתה בטוח שיש לך כסף, אתה אפילו מחזיק אותו בכיס, יש לך כסף. עכשיו אתה בא לחנות, ונגיד לדוגמה, הוא אומר לך, תביא כסף, אתה אומר לו, אין לי כסף, אתה מחזיק את הכסף ביד. ואתה יודע שאתה יכול להוציא את ה... כאילו, אתה יכול להוציא את הכסף, נגיד. אז מה אתה אומר? אתה אומר, אני בוחר את זה. אבל בתנאי שאתה באמת חווה שאתה יכול להוציא את... ברור שאני בוחר את זה, אני רוצה להוציא את הכסף, מה הבעיה?
אתה מבין? ואז זה כבר לא כל כך משנה מה אתה עושה, כי אתה יודע שאתה יכול בכל שנייה לשנות את זה. אתה מקנה לעצמך ביטחון. כי אתה יודע שאתה יכול לשלוט במערכת. עכשיו, אני אמרתי שזה אפילו ברמה של לדעת שאתה קיים. בוא, בוא ניקח נגיד, אדם, אני מרגיש שאני רעב, אני לא מרגיש שיש לי שליטה בלחפוץ את זה שאני רעב. למה? למה? כי אתה לא בטוח שאתה יכול לא לאכול. תקשיב משהו טוב. אם נגיד אתה רעב, והיית שואל את עצמך, מי אמר שאני רעב? והיית הולך עם זה עד הסוף. כן. יכול להיות שהם היו חושבים שאת... אז מה ההיגיון אומר? שבסוף היית מת. יכול להיות שהם היו חושבים שאתה מת. אבל אתה לא היית יודע שאתה רעב. ולא היית יודע גם שאתה מת. אם היית הולך עם זה עד הסוף, היית מטיל ספק בחושים. אומר, מי אמר שאני רעב? אז הגוף שלך כואב. אבל מי אמר שאני רעב? אולי אני לא רעב, אולי אני בריא, אולי טוב לי. אבל בסופו של דבר, מי אומר לך כשאתה רעב, שאתה רעב? המוח. הוא אומר לך, תקשיב, אתה רעב. שים לב, זה רעב. זה לא רעב, זה בריא, זה חולה, זה כואב, זה לא כואב, אבל מי יחליט לזה? המוח. אבל אתה מאמין למוח, אם אתה לא תאמין למוח, אז אתה באמת לא יכול להיות לקרות לך כלום. כאילו אבסורד, אבל אתה לא מאמין באמת למוח, אם הוא לא מאמין למוח, הוא משמיד את עצמו. אז זה מבחינתו, מה? נכון, נכון, נכון. הוא משמיד את עצמו. נכון. כאילו שכל משהו, כל דבר במערכת רוצה לחיות, כאילו. אם אתה תצליח פעם אחת, אם פעם אחת תצליח להציץ החוצה, פעם אחת, לרגע אחד, לא צריך להיות שם שבוע, פעם אחת, לשנייה אחת, תצליח לראות את הכל מבחוץ. פעם אחת. פעם אחת כאילו להצליח לשנייה, לחצי שנייה, לשליש שנייה, לקלוט, וואלה, לא יודע כלום. וואלה, כל מה שאני יודע, כל המחשבות, כל הזה, זה הכל לא באמת. אבל זה לא ברמה של, וואלה, ראיתי שאני לא יודע כלום. זה אומר, ואז קלטתי שאני לא יודע כלום, וואלה, אתה הולך קלט, וואלה, אני לא יודע כלום. מה עכשיו אני יודע? לא, ובאותו רגע, כי אם אתה אומר, עכשיו קלטתי שאני לא יודע כלום, אז אתה עדיין יודע. יש מצב שאתה גם יוצא מהלופ הזה של אני יודע או לא יודע. זה כל כך עמוק פנימה שאתה גם לא חושב אם אתה יודע או לא. איך מגיעים לדבר כזה? איך מגיעים? נוסעים ממינה, שמאלה, GPS, אין לך GPS. נכון, הוא אמר לך את האמת. גם הגיעות וגם חסדים. גם צריך הרבה להתאמץ וגם צריך מזל. מבחינתך צריך להתאמץ. אתה עבדל להתאמץ, עלים ירוד על המזל. אם תתאמצי מספיק, את לא צריכה מזל, ואם אין לך מספיק מזל, את לא צריכה להתאמץ. יש לך שיטה כזאת להתאמץ את הבן אדם, שיחשוב את עצמו, מה זה אידיוט? יש לי שיטה לקחת בן אדם מטומטם, להגיד לו משהו חכם, ואז הוא לא יבין את זה, הוא יגיד, וואו, אתה יודע, תמתם אותי. אז מה האמת? שאם בן אדם חכם, אי אפשר לתמתם אותו. תמתם אותי, כן, אני יודע שמתומטם. לא, זה כאילו, אתה עכשיו ככה מדבר בצורה כזאת, נתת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 ת
אתה מבין? לאט לאט, אני מבין. אם אפשר לחזור, וקודם נתנו, אני בוחר שאני קיים, אז אם אפשר לעשות את זה. בוחר שאני קיים, במובן, בוחר שאני רעב. קח דוגמה שאתה רעב, אתה הולך לאכול. אוקיי, אני רוצה לדבר. אם תשאל את עצמך, מה, אתה מרגיש שאתה חייב ללכת לאכול? אה, אני חייב ללכת לאכול. לא, לפני החייב, אני רק מרגיש שאני רק רוצה לבחור, שאני רק רוצה להבין איך אני בוחר להרגיש שאני רעב. כי כשזה ש... אני לא שאלתי מה אני עושה עם זה. אני עכשיו מרגיש שאני רעב. אני אסביר לך, אני הבנתי את השאלה. אני הבנתי את השאלה. הוא אומר, לא רק אם אני בוחר ללכת לאכול או לא, גם האם אני בוחר אם להרגיש שאני רעב או לא. מאוד פשוט, תשאל את עצמך, מי אמר שאני רעב? אבל הרעב זה משהו שהוא מעניין. אתה אומר, מי אמר שאני רעב? ואז מה אתה תגלה? מי אמר שאני רעב? החושים שלי. מי אמר שהחושים שלי צודקים? אני. אז מי אמר שאני רעב? אני. אז אני בוחר להגיד שאני רעב. הבנת? מי אמר שאני רעב? מה זאת אומרת? זה מה שאני מרגיש. מי אמר שמה שאני מרגיש זה נכון? אני. אז מי אמר שאתה רעב? אני. אז אני בוחר להגיד שאני רעב. אני מבין מה אתה אומר, אתה אומר כן, אבל למה שאני אגיד שאני רעב? למה שהוא ירגיש? אני מבין אותך, אבל אני אומר משהו אחר. אם היית יודע שבכל רגע אתה יכול להגיד מי אמר ואתה לא רעב. תקשיב, אם היית יודע, נגיד תוך כדי שאתה רעב, אתה יודע שאם אתה רוצה, אתה שואל לך מי אמר שהחושים נכונים. עוד פעם, זה משהו שהוא גדול, זה לא משהו קטן. נגיד מי אמר שהחושים נכונים, זה בעצם לנטרל חוש ראייה, חוש שמיעה, חוש זה, חוש זה. זה לא משהו של... טוב, עוד תשתה כוס מים, משהו הרבה מעבר לזה. אבל אם היית חושב, מאמין, הוזה, משלה את עצמך, אפילו בוא נגיד משלה את עצמך, וחושב שאם אתה רוצה,
אתה יכול לא להאמין לחושים שלך, ואז היית רעב. האם היית חווה שהרעב נכפה עליך? אתה יכול להגיד, אולי הרעב זה הצעת הגשה, כאילו, אוקיי, איפה שהוא בא רעב, אבל אתה, הוא לא נכפה עליך, כי אתה יודע שאתה יכול בשנייה לטעול אותו. איך? אתה יכול להגיד, מי אמר שאני רעב? אם אתה תחליט, אני מוכן לא לדעת, אני מוכן להטיל ספק בחושים, ומה יהיה, אז אתה לא תהיה רעב. שאני רעב, אני חווה רעב. מי חווה את הרעב? דרך איך אתה חוות? דרך חושי. זה לא אכפת, אם אתה משנה, מה אתה נכנס לך? זה השאלה, מה זה לך נכנס לך? שאלה מצוינת, אבל זה לא רלוונטי. אבל זה הכי רלוונטי, זה מה שאני טועה. אתה אומר, זה לא רלוונטי. אתה משנה איך הגיע לידע, אני חווה. תשאול, תראה, שנייה, אם זה ידע, זה סובייקטיבי, אדוני. אני יודע, אני מרקים שאני חווה. היה אחד, לכלך את הבית. הילד שלך לכלך את הבית. ואז אתה אומר לו, מי לכלך את הבית? מה זה משנה מי לכלך את הבית? כמה שזה מלוכלך. אתה אומר, לא, לא, זה משנה, אנחנו רוצים לדעת מי אחראי, אומר לך, תקשיב, תורה מלוכלך, אל תשאל מי לכלך. אומר, לא, לא, אנחנו רוצים לדעת אם אתה אחראי, כי אולי אתה צריך לתקן, אולי תיקח אחריות. אתה אומר, אתה יודע, המציאות שלי מלוכלכת, אתה יודע, אני מרגיש שאני רעב. מי גרם? זה לא, מה, לא, לא, אני רעב, ככה שאני רעב. תבדוק, אולי אתה גרמת לעצמך להגיש את הרעב, אולי פשוט האמנת למוח, האמנת לזה, האמנת לזה, ואז גילדת את הרעב. תעשה טסט, אל תאמין למוח, אל תאמין לזה. תראה שאתה לא רעב, או לא תראה שאתה רעב. שלא יהיה לך בעיה, זה שאתה רעב. אתה הבנת? אולי נכון להגיד... אם לא הבנת, לא קרה כלום. אני אסביר עוד פעם. בפשיטות, המטרה של כל הלימוד פה היא לא להביא... המטרה היא לא במט... אין פה מטרה להביא אותך שתחשוב משהו מסוים, שתרצה משהו מסוים. זה לא משנה מה תרצה. זה משנה שכשתרצה, אתה תרגיש שאתה בוחר את זה. שכשתגיד אני רוצה X, אתה תרגיש אני בוחר לרצות X. זה כאילו להביא אותך ללפני הרצון, ללפני הקיים. זה המטרה, שכשתגיד אני רוצה משהו, אתה תחווה אני בוחר לרצות משהו. למה? כי אתה בתוך תוכך תדע שאתה יכול לבחור לא לרצות את זה, ואתה יכול לבחור לא לרצות כלום, ואתה יכול לבחור לא לרצות עם לדעת שאתה קיים, וזהו. ומה זה אותן לי? שאז אתה לא מרגיש שחור, שאז אתה מרגיש את האלוהים, אתה מרגיש את החופשי. אף אחד לא הכריח אותי לכלום. עוד גם איך אני יכול לבחור שאני לא מרגיש שאני רעב? איך אתה יכול לגלות שאתה בוחר את כל מה שאתה קורא לך, על ידי שתשאל למה זה קורה לי, מי אמר שזה יקרה לי, מי החליט שזה קורה לי, ואז אתה יודע שהכל אתה מחליט שזה קורה לך. אני מחליט להבין החושים שלי בעצם? אם אתה תסיר אחריות מעצמך ותגיד, אני לא חשב, ברוך השם, אוקיי? אז זה הלך עליך, אתה צריך להתפלל אלוהים, וזהו. אבל אם תגיד, אני השם, לא ברוך השם, אני השם, ותיקח אחריות על כל מה שקורה לך, אז אתה תהיה אלוהים, אם אתה תהיה אלוהים, אז פתרנו את העניין. זאת אומרת, זה שאני אומר שאני בוחר להאמין לחושים שלי, בגלל שהם בירכים לי שאני רעב, זה מה שאתה מתכוון שאני בחרתי? בוחר. בוחר? אני בוחר להרגיש רעב? ואז תשאל, ואז תשאל, תגיד, כן, אני בוחר לדעת שאני רעב, אבל האם אני בוחר להיות רעב? נכון? זה גם שאלה. זאת אומרת, אני בוחר על הדעת. האם אני בוחר להיות רעב? אבל האם אני בוחר את הרעב, ולמה אני בוחר להיות רעב? האם אני באמת רעב? למה שאני יכול להיות שבע? האם אני באמת רעב? למה שאני לא אבחר להיות שבע? מה האינטרס שלי לבחור להיות רעב? אבל זה בעצם כמו שאלוהים ישאל את עצמו, למה אני בוחר דווקא את זה ולא אחרת? זאת לא שאלה. זה כמו לשאלה אם מצאתי ככה ולא אחרת. ומה התשובה לשאלה הזאת? התשובה לשאלה שגם זה שיש לך שאלה, עכשיו גם אתה בוחר את השאלה. כי מצד האמת גם השאלה לא קיימת. כי אתה בוחר להאמין שיש הבדל בין יש להם. אז אתה שואל, אם יש הבדל בין יש להם, יש הבדל מסיבה לתוצאה, ויש הבדל בין זה לזה, אז למה אני בוחר ככה ולא אחרת? אבל באמת יש הבדל בין רעב לשבע? באמת יש הבדל, או שאתה בוחר להגיד שיש הבדל, ואז אתה שואל, תגיד לי, למה בחרתי את זה ולא בחרתי את זה? אתה בוחר ליצור את הספק, אתה בוחר ליצור את הדלתא. שאתה אומר, רגע, אז למה בחרתי את זה ולא את זה? אתה בוחר שתהיה שאלה בלי תשובה. כי אתה יכול לא להאמין לשכל, אין הבדל בין יש להם, ואז אין שאלה, למה זה ככה ולא אחרת? כי אין שכל, אז אין שאלה.